כעת נעבור לפרופסור יהודית בר אילן, משפטת המייסדים, מהמחלקה ללימודי מידע. אני לא רוצה מצגת ממש, אלא אני פונה עליכם, אני רוצים לקבל בעיקר פידבק ולדעת איך אנחנו עושים הלאה. ואני קודם אתחיל בקורסים שכבר קיימים בקמפוס, ופה רשמנו רק קורסים שהם מאוד התחלתיים, לא דורשים ידע בתיכון בדרך כלל, שמתקיימים בסמסטר ב'. עכשיו, אני מהמחלקה ללימודי מידע, ואתם רואים שהרבה מהקורסים הם מהמחלקה, אבל זה לא אומר שאין בכלל איזשהם דרישות קדם. אם אתם או הדוקטורנטים שלכם מעוניינים, הם צריכים לדבוע עם המחלקה ופשוט לעבור איזשהו רעיון כדי לדעת אם יש לכם את הדברים המאוד בסיסיים שצריכים בשביל להשתתף בקורסים האלה, וכמובן שגם מספר המקומות הוא מוגבל. רואי, גם אצלכם זה ככה פחות או יותר? כן, יש פה את השני קורסים. אבל אתם צריכים לבוא אליכם קודם ולראות אם הם באמת מתאימים להשתתף. לא נדרש רקע תכנותי. לא, בסדר, אבל עדיין, נגיד, אם למשל אצלנו יש מבוא לתכנות פייתון, הסטודנטים שלנו קודם למדו קורס באלגוריתמיקה. כלומר, פה יש להם איזה שהם רעיונות על מבנה של תוכנית מחשב, אז צריך לראות אם זה מתאים או... כן. אז זה רק הקורסים שהתקיימו בסמסטר שני, ויפנו אותנו, תשומת לבנו לכך שגם במדע, טכנולוגיה וחברה יהיה בסמסטר... מה? כן, דוקטור סיני ווזנר. היא מעבירה קורס בדיג'יטל הומניטיז, וגם לנו יש קורס כזה, אז אם... אם יש בזה עניין, אז אפשר בהחלט לבוא. יש כמובן גם קורסים שעכשיו כבר מסתיימים, אז לכן לא הצגנו אותם. ויש גם קורסים שהם יותר מתקדמים, שמי שכבר יש לו רקע, זה גם ייתכן שיש לכם עניין בזה. אנחנו לא הצגנו אותם בשקף הזה. אני מקווה שבקרוב תהיה רשימה של כל הקורסים, שאנחנו נקבץ אותם לפי רמת הידע הקודם הדרוש, כדי שתוכלו להתרשם ולבחור. ואז כמובן צריך כי יש עוד מחלקות, יש גם קורסים למדעי המחשב, להנדסה, למדעי החיים, שהם רלוונטיים במידה מסוימת, ויכול להיות שכדי להשאיר אתכם או את הסטודנטים שלכם ולהכניס אתכם לעולם של מדע הנתונים, כדאי שאנשים יבואו לשמוע קורסים כאלה. אוקיי, אז זה לגבי קורסים. יש איזה שם שאלות לגבי הקורסים? אוקיי, עכשיו אני רוצה להפסיק את המצגת כדי שנוכל לרשום. בעצם אנחנו רוצים לדעת איך אתם מעוניינים שאנחנו נמשיך בהדרכות. מה שאנחנו חשבנו זה בפעם הבאה לעשות הדרכות hands on כשאתם מגיעים עם המחשבים שלכם, אולי אפילו עם הנתונים שלכם, זה אנחנו נברר אחר כך, אתם יכולים ללמוד על הכלים השונים. אז עכשיו, אז פה שמענו שלוש הרצאות. ראשונה הייתה על קריאת נתונים, שנייה על עיבוד טקסטים, והשלישית על הנטוורקס. ושאלה, אנחנו רוצים לדעת איזה תחומים מעניינים אתכם פחות או יותר. ואנחנו קיבצנו
אנחנו רוצים לדעת מה אתם מעוניינים לשמוע. כלומר, נשים שיש להם רקע בתכנות, אז הם יכולים ללכת לקורסים אפילו היותר המתקדמים, שכרגע לא הצעתי אותם, כדי ללמוד להשתמש בכלים ולפתח כלים בדאטה סיינס. יש אנשים שאין להם רקע בתכנות, אבל מעוניינים להגיע ליכולות תכנות, אז הם צריכים ללכת לקורסים הבסיסיים יותר בתכנות, ושם ללכת הלאה. ויכול מאוד להיות שיש פה אנשים שמה שראיתם היום, הכלים האלה קסמו לכם, ואתם לא, אין לכם רקע בתכנות, ואתם גם לא מעוניינים להשקיע בתחום הזה, אבל להפעיל את הכלים האלה שהצגנו, או כלים נוספים, אתם כן מעוניינים. כלומר, כל אחד. ועכשיו אנחנו ננסה קצת לעשות ספירה כדי לקבל תמונה. יאללה, את יכולה לעזור לי בספירה. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הדברים שרואי הציג, עם דאטה מיינינג. כמה אנשים באופן כללי היו מעוניינים בקורס המשך בנושא של רקע. רגע. עשרה. תוסיפים במה. קורס בתחום וקה. וקה, מה שהיה בבוקר, אוקיי? זה בסדר? זה אני חושבת שאנשים ש... לא צריך רקע, נכון? או שאתה רוצה? אוקיי. בטקסט פרוססינג כמה אנשים מעוניינים? בטקסט פרוססינג, מה שיונתן הציג. גם אותי. אפשר להצביע על יותר מנושא אחד, כן? כן, כמובן. ובנושא של ה... כן. ובנושא של הרשתות והוויזואליזציה, שמונה עשרה. אתה רואה? זה לא כמו שאתה ציפית. אוקיי. וכמה אנשים... אוקיי. אז אלה הכלים שלא דורשים תכנות. יש לנו פה באמת גם מתחומים שונים, יצא לי לשוחח. כן. יש לנו רפואה, מנהל עסקים, היום. אוקיי. עכשיו, מי מעוניין ב... או גם מתוך האנשים האלה, מי מעוניין להשתמש בכלים האלה ומוכן להשקיע יותר. כמו שלמשל יונתן הציג, שיש כלים יותר מתקדמים שאפשר לשלב ב-Elastic Search, אבל הם כבר דורשים תכנות. אבל רק לגבי... רק... נעשה קודם על NLP, כן. שמונה. עשרה. השאלה גם איזה רמה שלך. אנחנו נקבץ את... עכשיו רושמת מספרים בשבילנו, ואתם, אנחנו נשלח שאלון לכל מי שהיה פה, וגם כל מי שנרשם ולא היה פה. גם דיסציפלינות שונות זה צרכים שונים, ואנחנו כמובן נלמד אתכם במקביל. אוקיי, ובדאטה מיינינג מישהו רוצה קורס או משהו יותר מתקדם? כמה? שישה. אז שבעה? כן. אוקיי. ברשתות? אבל אתם גם הצבעתם על הכלים המוכנים, וגם אתם מוכנים לקחת את הכלים עוד צעדים קדימה. אוקיי. ואלה שיש להם רקע בתכנות, כנראה שהם לא צריכים מאיתנו, או שכן. מישהו חושב שהוא צריך עוד איזושהי הדרכה של אנשים שיש להם רקע? לכמה אנשים פה יש רקע בתכנות? זה לא ספרנו, אבל זה חשוב. מהשיחה שלנו, נשמע שכן. רגע,
אישה, אני סופרת גם אותך. אבל איפה נעשים? לא, באופן כללי, עכשיו, בעצם, הנה פה אנחנו נעשים. כמה יש רקע, אמרנו? בתשעה? יהודית, למה מתכוונת איזה רמת ידע? למדו קורס תכנות. ויודעים לתכנת. סי שרף, ג'אווה, פסקל. אז רגע. לא, הוא דבר תפקור בג'אווה, סי שרף. פייתון. אוקיי, אז רגע, כמה הגענו? רגע, 12. אולי גם אני. 13. כן, משהו כזה. לא, זה בסדר. כמה מעוניינים באופן כללי, בלי הנושאים האלה, לרכוש ידע בתכנות? אוקיי. וזהו, כן, יש משהו ש... אז מה ש... כנראה שאנחנו נצטרך לעשות שני סוגי הנדזון, גם לקבוצה הראשונה וגם לקבוצה השנייה. וגם תרגישו חופשיים לתת לנו משוב. נכון. כלומר, יש לכם את המייל שלי, את המייל של המכון, המייל שאליו פניתי אליכם עם ההזמנות. אתם מוזמנים כמובן להעיר. אז זה... פרופסור בר אילן ופרופסור גל ברט השבוע על הישיבה. כן. יהודית עשתה משהו כאילו פרקטי, נראה לי שאם עושים end zone, אז עדיף במקום כאילו שיותר נוח עם המחשב. ברור. כן. תודה. כן. אוקיי, ועכשיו כשאנחנו נשאל על ההנדזון, נרצה, כנראה שנפיץ שאלון, נרצה לדעת אם אתם רוצים שאנחנו כולנו נעבוד על אותו דאטה, יכול להיות שבהנדזון הראשון זה יותר מתאים, או שאתם רוצים כבר להביא את הנתונים שלכם. מה האופציה הראשונה? אוקיי. או שיש איזשהו נתונים, כמו שעבדו על הקראטה קלאב הזה, וכשכולנו אמרנו שיש את הסשן הזה, כולנו עובדים על אותם הנתונים. או שכל אחד חומרים שלו מהבית. כל אחד תוכל חומרים. כן, אני גם חושב. טוב, אז יש פה... תכתבו לי, תכתבו... אוקיי, אז תחשבו על זה. יש יתרון שכולנו עובדים על אותם הדברים, כי אז אנחנו יכולים לראות שיוצא לנו בסדר, ואחר כך אפשר להתנסות בנתונים. כן, אבל זה מסוג... שמה? אני אומרת, זה מסוג הדברים שאת מכירה את זה בתחום ה... מידענות, אתה מעביר את הרחל לקבוצה של דוקטורנטים, ואז הוא אומר לך, יופי, התרשמתי מאוד, עכשיו אני צריך להצעת המחקר שלי. אוקיי. זאת אומרת, זה אולי גם וגם. נכון, נכון, ועכשיו אז אני כן עוברת לשקף האחרון. זאת אומרת, פה דיברנו על הדרכה, ועכשיו אנחנו רוצים לדעת באופן כללי מה מעניין אתכם, איך המכון יכול לתת לכם תמיכה. ואני... בכוונה השארתי פה, אתם רואים, שורות ריקות, כי לא ברור שאנחנו חשבנו על כל האפשרויות. אז למשל, אנחנו יכולים ליצור פר תחום רשימת כלים שהם קיימים באינטרנט והם חופשיים, או עולים מעט כסף להשתמש בהם. אנחנו יכולים, עכשיו, לא תמיד זה ברור מה הכלי הזה נותן, אז נניח אתם צריכים הכוונה באיזה כלים, באיזה כלי מתאים להשתמש לצרכים שלכם. עכשיו, זה לכלים המוכנים, אבל גם אנחנו יכולים לתת לכם הכוונה לכלים שדורשים כבר איזשהו תכנות כדי להפעיל אותם. הכוונה בפיתוח, מה לעשות? אנחנו לא מפתחים, אבל אנחנו יכולים לכוון אתכם אולי למפתחים. או אם אתם ממש רוצים לעשות שיתוף פעולה עם חוקר שהוא מדאטה סיינס. אז אלה הדברים שאנחנו חשבנו, ואם אתם חושבים שיש לכם דברים אחרים, אז
תודיעו, אז בואו גם פה נעשה ספירה, מסכנה יעל. סליחה, סליחה. אוקיי, אז מי היה מסתפק ברשימת כלים קיימים שיהיה באתר? זה בטוח שיהיה, כן? אפשר בכאן וכאן? כן, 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 כן. הכל. הכל? 11. 11. אוקיי. כמה רוצים הכוונה של במה להשתמש? לא יותר, לא? 15. אוקיי. לא, יש כאלה שכבר אמרנו שיש כבר יכולים. אוקיי, רוצים הכוונה ו... יש לנו פה כמה? יכולים לזכור תוכנית. כן, כן, כן. אם זה הכוונה קטנה, אז אולי אנחנו יכולים לעזור. אם אני בא ליכולת התכנות, אז הרגע זה דברים שחוקרים יצטרכו לממן לפחות את הגיוס שניתן להגיד להם מישהו בצוות שהוא בא ליכולת התכנות. כן. אז אפשר לגייס. המכון יכול לעזור למשל ולגייס אנשים שיודעים לתכנת ולעזור לסנן אותם. כן, אני בזה לא הייתי בטוחה, אבל לכן לא רשמתי את הסעיף הזה. טוב, מהכל הבית של תכנות, כי זה ברור שזה מחסום לאנשים שהם לא אנשי מחשבים, איפה שהמכון יכול לעזור כרגע, אין לנו צוות תוכניתנים בשירות כל האוניברסיטה, זה לא שירות שיש מתוקצב, אבל כן אפשר לעזור לאנשים לזכור למשל אנשי תוכנה מתאימים ולעזור אולי למיין אותם, כי אולי אנשים אצלנו, יח אורן, דודי, אם יותר טוב לראיין מועמד לתוכניתן, ולראות, לעזור לכם למצוא את הבן אדם המתאים כדי לקדם מחקר שכן דורש איזשהו סיוע תכנותי. אז זה הרלוונטיות של בעצם כלים של דורשי תכנות, למי שאין לו כבר כרגע אנשים שיודעים לתכנן בצוות שלהם. אוקיי, אז זאת לא להוסיף את זה בתור סעיף. לא, אני אומר, זו רק יותר ציירים, אז בדימה מתי... אוקיי, אז זה, אני חושבת שזה, זה ההכוונה ופיתוח, זה המציאת קשרים, או לקשר בין תוכניתנים ואתם, ושיתוף פעולה עם... שיתוף פעולה עם חוקרים. אלה שלבים מתקדמים יותר. לא בהכרח, לא בהכרח. גם הצעת מחקר בשלבים הראשוניים שלה, אתם מוזמנים להעביר לי פסקה עד עמוד, ואני אנסה לסייע כמה שאפשר. פסקה מאוד, פשוט. חמש. יהודית, יש לי גם רעיון הפוך. כן. אולי להיות בקשר עם רשות המחקר ולמצוא גרנטים שקשורים לדאטה סייאנס ואז להפיץ אלינו הפוך קול קורא ואנשים שהם מתחומי מדעי החברה השונים ויכולים להתאים אז וזה לפעמים יכול להיות יותר פשוט מאשר לנסות להלביש כאילו על אנשים ואני כבר שמעתי שכאילו מתמטיקאים וכאלה זה פחות מתאים להם להגיד להתחבר ב... קשרים מחקריים איתנו, וזה יותר כאילו כמו עול בשבילהם. הנושא של סינון גרנטים רלוונטיים לדאטה סיינס, זה בכלל... אנחנו גם נוכל לעשות. אז כן, אז יש בבקשה כמה מעוניינים בזה? אני חושבת שזה שירות טוב שאנחנו צריכים לתת. עוד משהו שאתם חושבים שיכול, שאנחנו יכולים לתת תמיכה? עוד פעם, אנחנו לא יכולים, אני בטח לא, אבל גם כל המכון לא יכולים לתכנת בשבילכם יישומים שלמים, אבל יכולים לעזור בלמצוא קשרים למתכנתים ולמענקים אפשריים. עכשיו, אין עוד... מטרת העל היא להקנות להם מיומנויות. ייעוץ, כמו שאמרת, אני הצען לזה, של לבוא למישהו עם המחקר ושיעזור אם לא הצלחתי לבד להבין את הכלים שהוא... אז זה, אני חושב, זה ההכוונה לכלים. כן. או מעבר לזה? מעבר לזה, לא רק הכוונה, אלא גם הדרכה של השימוש בכלי. כן, אז זה, אוקיי. הדרכה לשימוש בכלים. בהכוונה יש לכם גם הדרכה. זה לא בא ורק תלך לכלי הזה, אלא גם איך
להגדיר אותם, מה... אני אומר, שוב, למכון יש משאבים מוגבלים בשלב הזה, צפוי בטווח של שנתיים תקצוב מבטח וכן הלאה, ואז אפשר יהיה לנסה מספיות טובות, שם בשלב ככה עוד עם איזשהו סיד בג'ט, מנסים להבין מה באמת צורת הדבר הכי אפקטיבית. חוקרים מאוד אם יהיה צריך נניח גם, שוב, אולי יסתבר שיש איזשהו כלי, אפשר לזכור סטודנט שיתמחה בכלי הזה, ואז הוא יוכל, כן יש אפשרות במשאבים מוגבלים, לתקצב עוד קצת דברים, או לעזור לכם למצוא את האנשים המתאימים עם תקציבים שלכם. אבל אני אומר, יש איזשהו תקציב קטן במכון שנניח, מסתבר שכלי מסוים, ולדודי ולאורן אין זמן לשבת ולהדריך בכלי, אולי אפשר למצוא את הבן אדם שילמד את הכלי תוך... יש תוכנה שאימת הכלי וידע לעבוד עם כמה משתמשים יש ביקוש, אם זה רק למישהו אחד, אולי יזכור מישהו ספציפי. זה סוג הדברים שאפשר לעשות סדר. המטרה היא בסופו של דבר לגרום לדברים לקרות, כי בואו מה נגיד, המטרה של כל המכון שזה יקרה. שאם נסתכל עוד שנתיים, נראה שהאוכלוסייה הרבה יותר גבוהה בבר אילן נכנסה למחקר ומונחי נתונים לעומת המצב כיום, והמטרה של המכון זה לעזור לזה לקרות. אז לקרות כל מה שצריך זה אינטראקציה, יהיה קצור קשר עם אורן, דודי, יעל, ונעשה קצת דרכים לכם, שהכי יגרמו לזה לקרות. עכשיו, המטרה של הסשן עכשיו זה לעשות למפות את הגוף כללי. אני רוצה אולי להוסיף את עוד... יש פה את השאלה האחרונה פה. אתה רוצה להוסיף משהו כזה? לגבי מה שאלת של עוד דברים, ואתה נראה שמה שחסר, דודי, עשה בתשומת ליבי, עוד צורה שמשמטה בטבלה זה בפקולטות של, במחלקות של... במדעי המחשב, גם בהנדסה, אני יכול להגיד בפרט מדעי המחשב, יש את המסגרות של פרויקטי גמר של סטודנטים. גם תואר ראשון, ודרך כלל תוכל יישומי, וגם יש תואר שני ללא תזה שהם עושים פרויקט גמר. למשל, שנה כבר שידחנו עם מישהו במשפטים, סטודנט לתואר שני ללא תזה, שעושה שם פרויקט מסוים, הניתוח של ציטוטים, הפניות מפסקי דין למאמרים מדעיים, אני אומר, וזה רק בא במחזורים שנתיים, זאת אומרת, זה יהיה רלוונטי לקראת תחילת השנה הבאה. אבל אולי עוד נושא ששווה לדעת זה שאם יש נושא שאתם חושבים שלא כנושא של תזה במחקר, זה לא חייב לעשות מזה מאמר במדעי המחשב, אבל פרויקט שיש לו איזשהו אספקט מחקרי, אולי יהיה כזה נחמד עם אותו סטודנט, יהיה שותף למאמר שיוצא בדיסציפלינה שלכם, זה עוד מאוד פעולה אפשרי, גם עליו אפשר לחשוב. אז זה באמת פה נשמת נחקר. כמה היו מעוניינים לשדך סטודנטים? עכשיו אני שואלת על... פרויקט מר במדעי המחשב. כן, פרויקט מר. בדיוק. גם ככה כבר כתבתי את זה, לא נכון. אז גם ממדעי המחשב? נכון. חמישה. והדרכה בשימוש בכלים, כלומר, אם אתם... האמת היא שיש פה איזה בעיה, אם הם מתחילים להשתמש בכלי ונתקעים באיזשהו שלב, כאילו לחילוץ. זה כן, זה דבר. כן, אז כמה? עשרה. 13. אוקיי. טוב, אז רציתי לשאול לסיום, אחרי שקיבלתם פה מתאבנים לכלים השונים ומה אפשר לעשות איתם, כמה מכם חושבים שבשנה הזאת הם תתעסקו באיזשהו מחקר שמשלב אלמנטים של דאטה סיינס? אם אתם תיתנו את ההדרכה של ה-NLP. בסדר, אוקיי. אני אסכור. זה... כמה? שלוש. אוקיי. מה יצא? טוב, לא חשוב. אוקיי, ארבעה. האם יש לכם איזה שהם תובנות לגבי היום הזה? פעם שעברה באמת נשארנו ברמה התיאורטית, פה הדגמנו לכם משהו ואחר כך אנחנו באמת רוצים לתת לכם הדרכות שאתם תתנסו בכלים האלה. קודם כנראה על הנתונים שלנו, לא שלנו אלא שאנחנו נעבוד עליהם כולנו, ואחר כך על
על הנתונים שלכם. אז זה הרודמפ שלנו לסמסטר השני. אני מקווה שנצליח לעשות, כיוון שהייתה התעניינות בכל אחד משלושת התחומים, אז אנחנו נרצה לתפוס חדר מתאים ולתת את ההדרכות האלה. ואנחנו עכשיו, אני חושבת שאנחנו נפנה אליכם, כי פה רשמתי מספרים ולא שמות, וזה חשוב לדעת מי מתעניין במה, אז נפנה אליכם ליצור שאלון או שאלונים ונפיץ לכם. אם אין לכם עוד שאלות, אז נעביר את המיקרופון ליעל. תודה רבה, פרופסור יהודית גרמן, פרופסור גלבר, גם על ההרצאה המרתקת. אנחנו נעמוד בקשר, ואתם תשלחו למיילים עם שאלות אם יש לכם אליי, לדוקטור אורן גליקמן, לדודי, לצוות המייסד שכבר יצא לכם להכיר, ואנחנו נתראה בכנסים הבאים בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה.